שלושת החללים שיוצאנו מפה היום, וזה ערך עליון להביא את בני עמנו לקבורה ראויה בארץ ישראל. האחרונים, יחידת יעלום בשיתוף 504 ובהובלת חטיבה 551 באוגדה 162 ביצע פעולה מורכבת לאיתור וחילוץ שני חטופים והשבתם הביתה. במהלך הפעולה נדרשנו לעבודה מקצועית מורכבת המביאה את כלל יכולות היחידות לקצה. נמשיך לעשות כל מה שנדרש בכל מקום שיהיו אנשינו, בעל קרקע ובתת קרקע. במבצע משותף עם יחידת יעלום בצפון הרצועה פעלו הצוותים המבצעיים של היחידה לחילוץ הגופות. ברמה האישית קיים דיסוננס בין השמחה במציאת הגופות לאחר לילה ממושך לבין הצער שבנפילתם. צה"ל והיחידה יעשו כל שביכולתם לחילוץ החטופים והשבתם לביתיהם והכרעת ארגון הטרור חמאס.